אחרוני העומדים בבקשה לשבת. בקצה השמיים ובסוף המדבר יש מקום רחוק מלא פרחי בר. מקום קטן, עלוב ומשוגע. מקום רחוק, מקום לדאגה. ערב טוב שוב. שמי אורנה, אני תושבת הושעיה ואימא לשחר, ילד מיוחד ומקסים בן 8.5. אנחנו, ההורים המיוחדים, מכירים היטב את המקום הזה. מקום לדאגה הולך איתנו באופן קבוע. דאגה הוא כמעט שמנו השני. אנחנו דואגים האם וכיצד ילדינו יתפתח. אנחנו דואגים וחוששים האם תימצא מסגרת חינוכית מתאימה עבורו. האם ידאגו לו, האם יבינו אותו שם. ולפעמים אנחנו מעיזים להציץ קדימה ולדאוג מה יהיה איתו כשיגדל ויתבגר, ומי יטפל בו כשאנחנו כבר לא נהיה פה. אומרים שם מה שיקרה, וחושבים על כל מה שקרה. אלוהים שם יושב ורואה, ושומר על כל מה שברא. ולאלוהים כמה שליחים, בגליל התחתון ובעמק יזרעאל, שעוזרים לו לשמור על ילדינו המיוחדים. בילדותם, בבתי הספר לחינוך מיוחד, ובשילוב בבתי הספר הרגילים. בשעות הפנאי, במועדוניות ובקייטנות. בנערותם, בכיתות המיוחדות בבתי הספר התיכוניים. ובבגרותם במיזם בית לחיים שבזכותו אנחנו כאן. בית לחיים בקהילה נועד לתת בית חם ומכיל לאנשים עם צרכים מיוחדים בתוך קהילותינו הרוצות בשילוב האנשים המיוחדים בתוכן. בשלב זה מתוכננים בתים לחיים במצפה נטופה, שדמות דבורה והושעיה, ובהמשך הצטרפו בתים נוספים מיישובי האזור. בתיה חנניה, עובדת סוציאלית תושבת מצפה נטופה, מרכזת את צוות ההיגוי להקמת הבתים מזה 2 יואב בן זאב, סבא של נטע, הלומדת בבית ספר מול תבור, בת 13, גייס את תושבי שדמות דבורה ואת הנהלת היישוב לאישור הקמת המיזם בשדמות דבורה. אני שמחה להזמין את בתיה ואת יואב להצגת המיזם.